שלושה ימים אחרי פיגוע הטרור בבורגס, בבית החולים העמק בעפולה, עדיין מאושפזים שבעה מפצועי הפיגוע. בתוך כך מוסיפים לשוב לבתיהם אלה שיצאו לנפוש והיו עדים לזוועה. נעמי וחיים אליעז מקריית שמונה, שהיו בסמוך לאוטובוס התופת, מנסים עכשיו לברר את מצבם של הפצועים שפינו. עידו דגן כתבנו עם אלו שחזרו וגם עם אלו שכבר לא יישאו, לפחות לא בקיץ הקרוב. הנה. כל השמלות היפות שלי, כל הטואלט שלי, כל הבשמים שלי, מה לא? התקשורת הכתירה אותה ואת בעלה חיים כמלאכים מצילים, אך ימים אחרי הפיגוע בבורגס ואחרי ששבה לביתה שבקריית שמונה, נעמי אליעז מרגישה שהיא ובעלה בסך הכל פעלו כפי שהיה פועל כל אחד אחר במקומם. אני הרגשתי צורך, ביותי אשת חינוך, לסייע, לעזור, הרגשתי כמו בת שלי. הייתה כולה עם קביעות, הסמלה שלה הייתה קרועה, אני חיפשתי משהו לחסות אותה, בסך הכל החזקתי לה את היד ותמכתי בה, אני לא הרגשתי שהצלתי. שלושה ימים אחרי הפיגוע, חוזרת נעמי ומשחזרת בפנינו את הרגעים הנוראים ההם. שמענו פיצוץ, קטן זה היה בהתחלה, בעלי אמר לנו ישר שזה פיגוע, ואז כולם רצו לכיוון הטרמינל, חלק מהאנשים ברחו לצד השני, אני עמדתי והסתכלתי, כולם ברחו, יצאו מהטרמינל ויצאו בכלל לכיוון אחר. ההודעה על הפיגוע תפסה את משפחת אליעז שנותרה בקריית שמונה לא מוכנה. אני הייתי אצל סבתא ובדיוק קיבלתי טלפון מפתיע מאימא שהיא אמרה, כאילו אני לא הייתי אמורה לקבל את השיחה הזאת. והיא אומרת לי בטלפון, אילי, היה פיגוע. לא הבנתי, שאלתי אותה, מה, על מה את מדברת? מה קורה? והיא אמרה, אני לא יכולה לדבר, ונתקלתי את הטלפון. למרות שלא יצא אזהרת מסע מפורשת ליעד בורגס, הישראלים, כך נדמה, לא לוקחים סיכונים. ומה שאמור היה להיות שיא העונה, הפך לגל ביטולים. עכשיו קצת אחרי הפיגוע, אבל ירד, לא רוצים. אם לא בורגס, אז נוסעים למקומות אחרים? אילת. לפני שבוע אני מדברת, היו המון המון הזמנות לבורגס. כרגע הם ירדו לרמה של אפס. את קבוצת הנערים מבית הספר דנציגר, שנפשו כמו אלפי תיכוניסטים ישראלים אחרים בבורגס, הפיגוע פספס למרבה המזל רק במעט. יום לפני שקרה הפיגוע, חזרנו פה לארץ והתעוררתי בדיוק, אתה יודע, אתה אחרי בילויים וזה, אתה יושן. קמתי, אני רואה בחדשות על הפיגוע. מה הרגשת? צמרמורות, גם היה לי חברים שם. יום שישי הזה ניתן הגומל.